דוקטור יצחק דרמר, שלום לך. שלום. כל כך הרבה אנשים סובלים מכאבי ראש לא מוסברים, מקדימה, מאחורה, וכולנו צמודים לסמארטפונים ולמחשבים ולמקלדות. איך זה קשור ואיך עוזרים? קשור באופן ישיר בצורה שאנחנו מסתכלים בתוך הטלפון עם הראש למטה, בצורה שאנחנו מקלידים גם לתוך מקלדות חוץ מטלפונים, ונוצרים כאבי ראש פרונטליים ואחוריים שלא עולים על הבעיה הזאת, ומפנים אותם לכדורים או לדברים אחרים ולא פותרים את זה. אנחנו מזהים את זה, יודעים מאיכן זה מגיע ונותנים להם מענה מהיר מאוד. ללא כדורים? ללא כדורים, ללא שום דבר אחר. וללא גמילה מוחלטת מהסמארטפון. וממשיכים להיות עם הסמארטפון, עם המקלדות, רק מכוונים אותם לאיך. מקסים. אז מי שרוצה, פשוט להשאיר את הפרטים, להקליק פה ללינק למטה, ולבוא לאבחון ולטיפול, וגם לספרים שלך. דוקטור יצחק דרמר, המון המון תודה לך. בשמחה.